חולים בבית החולים שבשטח הרשות. עיריית רמת גן הרימה את הכפפה והודיעה על פתיחת רישום למסגרות חינוכיות לגיל הרך עבור ילדי העובדים החיוניים האלה, עובדי מערכת הבריאות. כתבנו פז רובינזון יצא לשטח, שלום. היי פז. כן, שלום ובוקר טוב. אנחנו ממש נמצאים במהלכו של שיעור, שיעור מתוק, שיעור בישול, שהילדים כאן מאחוריי עוברים ממש ברגעים אלה. וכמו שציינתם, בית החולים שיבא תל השומר התגייס בשביל לעזור לעובדים החיוניים שלו, שישנם לא מעט כאלה בתקופה הזאת שעובדים 24/7, לילות כימים, ימים כלילות, לא מפסיקים לעבוד, ובאמת צריכים סידור לילדים שלהם, גם ילדים בגיל של גן וגם ילדים בכיתות א', ב', אולי גם כיתות גבוהות יותר. אנחנו יודעים שמערכת החינוך עדיין לא ברור אם היא תחזור בשבוע הבא, ולכן יש פה את האלטרנטיבה הזאת שקצת מקנה שקט להורים שיכולים לצאת לעבוד. והנה אנחנו רואים בו לראות פה את בארי שתכף נדבר איתו, הנה הוא מאושר ושקט, ואמא הוריד החלוק לרגע, בא להתראיין ותכף תחזור למחלקה. אבי שנמצא כאן לצידי הוא סמנכ"ל משאבי אנוש בית החולים שיבא, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, אתם בעצם החלטתם, מתי זה קרה? מתי התחילה... עם תחילת הסגר, אנחנו בעצם נערכנו לפתיחת מערכת החינוך של המרכז הרפואי שיבא, על מנת לאפשר להורים שלנו, לצוותי הרפואה, להתמודד עם המלחמה בנגיף הקורונה, שבעצם הגל השני הלך ותפס אותנו בסיאו. עם פתיחת הסגר וסגירת מערכת החינוך, נערכנו לקליטה של 250 תלמידים, תלמידים מכיתה א' עד כיתה ד', וכמובן פעוטונים שפתחנו מגיל 3 חודשים ועד 3 שנים. המיזם הזה, בית הספר הזה נפתח במסגרת מתקנים של עיריית רמת גן, שזו ההזדמנות לומר לראש העיר ולאנשיו תודה רבה על כל מה שהם מסייעים לנו. אנחנו באמת נמצאים במתקן של בית ספר שבמהלך שנה רגילה פעיל באופן מלא, ועכשיו החלל הזה כמובן ריק ומיותם, ואתם הסבתם את זה לבית ספר אלטרנטיבי. נכון, הסבנו את זה לבית ספר אלטרנטיבי שבעצם פועלים במסגרתו 30 כיתות, על פי הקפסולות שאושרו על ידי מערכת החינוך, 8 תלמידים בקפסולה, שני מחנכים, ואנחנו בכוחות עצמנו יחד עם הנוער העובד מסייעים לצוותים שלנו להעסיק את הילדים שלהם מהשעה 7 בבוקר עד השעה 4-5 אחר הצהריים. מה ההורים אומרים לך? תשמע, הצלת לנו את החיים, אחרת אני לא מבינה איך הייתי יכולה לעבור את התקופה הזאת? במלוא הצניעות, אני חושב שהעובדים שלנו מאוד מאוד מעריכים את מה שאנחנו עושים עבורם, על מנת לאפשר להם להתמודד עם המציאות. עם ראש נקי בזמן העבודה. דוקטור מעין גלבוע, את מתמחה ביחידה למחלות זיהומיות בשיבא תל השומר. איזה אושר שאת סוף סוף לא צריכה לדאוג לברי. מדהים, מדהים. כאילו אם לא הייתה את האופציה הזו, באמת אני לא יודעת מה היינו עושים. בעלי גם מתמחה, ואני מתמחה, ואנחנו תורנויות, וגם סתם העבודה היומיומית. למצוא סידור, ברגע שהתחילו לדבר כבר במרץ על סגר, הדאגה הראשונה שלי הייתה סידור. סבא וסבתא אצלנו הם שותפים פעילים בהכל, וברגע שהאופציה הזו נסגרה, ממש היינו חסרי אונים. ושיבא הצילה אותנו, ממש. רגע, הנה, בארי ממש רוצה לדבר, צעקת, אני רוצה לדבר. מה, בארי, מה תגיד לנו? איך פה במסגרת נחמד לך? כן? מה עשית לדוגמה היום? רוצה לספר על החיות? עשית משהו? ליטפת חיות, נכון? יש פה פינת חי. ואכלת, ושיחקת. והכי חשוב שהוא ראה ילדים אחרים, ילדים בשר ודם. החוויה בשבילו היא כל כך טובה, באמת, לעומת להיות סגור בבית, ובאמת שלנו אין את האופציה להישאר איתם, ממש. תמשיכי בעבודת הקודש שאת עושה. רגע, בואו נראה לכם קצת מה קורה פה בזמן השיעור, לפני שאנחנו מחזירים את השידור. הנה, יש פה איזה סדנת מתוקים, הילדים אוכלים, נהנים. מה הם עושים עכשיו? מכינים פרח מטופי. פרח מטופי. מציץ, בתוך הציץ יהיה את הגבעול, ועליו יהיה פרח שמכינים עכשיו מהטופי. בא להצטרף למסגרת הזאת, תאמינו לי, כמה נחמד, איזה כיף לכם. טוב, אתם נהנים? כיף לך? כן, כן, כן. יפה, טוב, אנחנו נחזיר את השידור אליכם כאן במסגרת המקסימה הזאת של בית החולים שיבא תל השומר, שבאמת מאפשרת לעובדים להיות בראש שקט, וכמובן להילחם בנגיף הקורונה בתקופה הזאת. זהו, ביי בינתיים. תודה רבה, פס, תודה רבה. כל הכבוד. ממש, איזה הדברים הטובים שדיברנו עליהם. דינג דינג דינג, דבר טוב, וגם מוכיח שבסוף, כשאין מלמעלה, את יודעת, שזה לא בא מלמעלה, זה בא מלמטה. ברור, אנחנו רואים את זה בהתנדבויות, לניצולי שואה וכו' וכו'. טוב, על מה אנחנו לומדים היום? היום, בפינצי, 5 עובדות על. אנחנו נעלה הכי גבוה, הכי גבוה שיש על פני האדמה, והנה 5 עובדות על האנשים שכבשו את פסגת האברסט. מגניב. יאללה, קדימה, תעשה קרינג.